אל תעשו את הטעות הנפוצה של לשלול מלכתחילה או לאהוב משהו מיד. אז איך אני מתחיל סקיצה בעצם? דבר ראשון, להוריד אל הכתב מה שאנחנו רוצים. שום דבר שנוגע לציור. אחרי שהורדנו לדף את כל מה שאנחנו רוצים לכתוב, חשוב לנו להתחיל לעשות סקיצה קצרצרה. כמה כאלה? איזה 5-6 סקיצות שלא ייקחו לנו יותר מ2 דקות, 3 דקות, על מנת שנוכל למקם פחות או יותר איפה הדברים נמצאים, ומתוך הדברים האלה לקבל איזשהו מושג איך הדברים ייראו בהמשך. זאת הייתה דוגמה למשל שועל של גבעתי, שרצינו לעשות איזושהי תמונה לגדוד צבר בגבעתי, שמה שמייצג אותם זה שועל, אז התחלתי לשרבט כל מיני שועלים, על מנת שבסופו של דבר נמצא את השועל האולטימטיבי, לא מיד להשקיע בסקיצה עצמה ולשרוף שעות, ואחר כך לבוא ולהיות עם הפח נפש כשהלקוח לא מתחבר לזה, אלא דווקא תתחילו לייצר דברים קטנטנים, דברים שפחות או יותר ייתנו לכם איזשהו מושג איך הדברים ייראו על הקיר, ומשם ואילך להתחיל לפתח את זה כשהלקוח מתבשל עם זה, יושב על זה יום-יומיים, מקבל את הרעיון פחות או יותר איך זה ייראה, ואז משם אתם עוברים גם לאבד את זה וגם להשליך על זה צבעים.